קם בבוקר, פתאום כאילו, אני יודע שיש לי עבודה מסוימת שאני צריך לעשות, ויחד עם זה יש דברים אחרים שאני רוצה לעשות, למשל כמו קצת ללמוד לסכם את הדברים שלך, קצת, לטפל בכלב שלי, קצת, אתה מבין? ואז כאילו, אני לא מצליח לתפוס משהו אחד. בוא נשאל שאלה, אתה חייב לתפוס משהו אחד? לא. אז אין שאלה. לא, אני תדבר בצינות, הבן אדם נגיד אומר, אין לי מושג מה... לא, אבל בא לי לתפוס ואני לא מצליח. למה בא לך לתפוס? כי זה יותר מסודר כזה בחיים. למה אתה צריך מסודר? ילד קטן שמביאים לו צעצועים, הוא משחק לפי סדר מסוים, הוא מסתרם מה שבא לו, בא לך לזרוק, תזרוק. לא, אבל יש דברים שאני דוחה ואז אולי זה פוגע באנשים. אתה, יש לך בחירה, אבל תבחר. תראה, אם זה הכרחי, אין שאלה. ואם זה לא הכרחי, אז גם אין שאלה. השאלה היא... מה זה אומר הכרחי? לדוגמה, לאכול נגיד זה הכרחי. גם אם לא תרצה, אתה תקום בתוכה. יש איזה משהו שזה הכרחי, אתה יודע, אם נגיד אני... אתה מחליט מה הכרחי ומה לא הכרחי. נכון או לא נכון? לאכול זה הכרחי? אתה מחליט. איך אני מחליט אם לאכול זה הכרחי? אני אראה, אם אני לא אוכל, אני אמות. אבל אתה מח... אבל עובדה שכשאתה רעב אתה הולך לאכול, נכון? גם אם לא תרצה אינסטינקטיבית אתה תלך לאכול, זה לא באמת אתה בוחר, זה סימן שזה הכרחי. אז לאכול זה הכרחי? לא, זה לא הכרחי. אתה יודע מה ההוכחה שזה הכרחי? שגם אם נגיד לך שזה לא הכרחי אתה תעשה, זה סימן שזה הכרחי. עזוב, לא צריך לאכול, מעכשיו תפסיק, תמשיך, זה סימן שזה הכרחי. אז זה הכרחי. אם אתה עושה את זה בכל מקרה... לא, אתה רגע שזה לא הכרחי. כדי להסביר לך שזה הסימן שזה הכרחי. אוקיי. לעבוד זה הכרחי? לא, תחליט. אם אתה צריך אותו כדי לאכול, ולאכול זה הכרחי, אז גם לעבוד זה הכרחי. זה הכרחי. אם לאכול זה הכרחי... למה לא מצליח להתרכז בלעבוד? האמת? כי זה לא הכרחי לך מספיק. אם עכשיו היה לך... אם היית מת מרעב, תתרכז, תתרכז. אם היית מת מרעב, מת מרעב, ועכשיו היה לך פרוסת לחם, ואומר לך, תקשיב, בשביל הפרוסת לחם הזאת אתה צריך לעשות איזה עבודה? הייתי עושה. תאמין לי שהיית מרוכז. אני לא מרוכז. היית מרוכז צריך, אבל למה? כי זה הכרחי העבודה. זה לא מספיק הכרחי. זה לא מספיק הכרחי, נכון. זאת האמת. כן. נכון או לא נכון? נכון. אבל מה זהו זה עכשיו, הרעיון שלו? נניח הוא... זה אומר שהוא... או אני עושה משהו שהוא לא היציר של המציאות, כאילו איזושהי דמיון. לא הבנתי, תסביר את השאלה. נניח, אני עושה משהו שממש בא לי אליו. אני עושה את זה, אין שאלה. כמו שאלוהים ממש רוצה לברוא את העולם, ממש, ממש, הוא נהנה מזה כל כך טוב לו שעושה. אין שאלה. עכשיו, יש לי איזו פנטזיה שאני אעבוד כמה חודשים בתור עורך דין, אני אעשה כסף, ווואלה, אחרי זה יהיה לי טוב, כי אני אוכל לבזבז את הכסף ומה שבא לי. ואני אחרה שתחשוב שהוא נגמר. אתה יודע, אבל נניח, לא בוא נתקדם, נניח. אבל לפני זה, לפני זה. נראה לי עכשיו שאני עובד כעורך דין בשביל הכסף שאני ארוויח, שיהיה לי עוד לעוד כמה חודשים. וגם שיהיה לך את הכסף, גם אז יהיה לך רע, זה לא משנה. אוקיי, אז... אז איפה השאלה? השאלה היא, אם לך, היא כאילו, אם הרעיון של... לעבוד עכשיו כעורך דין, הוא לא הבעייתי מכתחילה, במרכאות. שום דבר לא בעיה בפני עצמו. שום רצון הוא לא בעיה בפני עצמו. השאלה היא איך אתה חווה אותו. האם אתה חווה אותו לדוגמה כדבר שנועד לשרת משהו אחר, שאז בעצם אתה חווה אותו כחוסר שלמות, או שאתה חווה אותו כביטוי של השלמות? אני חווה אותו כחוסר שלמות, כמשהו שבא לשרת משהו אחר. זאת התשובה. אם אתה עובד כדי להשיג משהו אחר, אז אתה סובל. אם אתה נהנה ממה שאתה עושה, אז אתה לא סובל. ואם יש רצון לעזוב את זה כבר 2-3 שנים לא עושה את זה? אז אתה סובל. נכון. ולמה אתה סובל? כי אתה לא יודע ליהנות מכל דבר.